מה שנראה לנו מאוד מאוד פשוט, והתרגלנו לאיזושהי דרך מכניסטית להסתכל על העולם, שאתה לוחץ על כפתור ונוצרת תוצאה מסוימת, בטבע זה לא ככה. ובעצם לפעמים אנחנו נלחץ על איזשהו כפתור בטבע, והוא יעשה לנו מהפכה שלמה, שזה מה שקורה עכשיו עם שינוי האקלים. אין לנו מושג מה הולך לקרות משינויים אחרים לגמרי שאנחנו עושים. בעצם כשהקמנו את העינה במקור, כבר היה לנו את הרעיון להקים קהילה של עסקים, כי הבנו שהמהפכה של הקיימות צריכה לקרות בכל מיני מישורים. היא צריכה לבוא מהפוליטיקה, והיא צריכה לבוא מהצרכנות, אבל היא גם צריכה לבוא מהעסקים. עסקים קיימים שיכולים לעשות את השינוי, כי אנחנו לא נעשה הכל מחדש, ועסקים חדשים שמביאים מודלים עסקיים חדשים, באמת אין מגבלה לאיך לפעול. יש כל כך הרבה דברים שכל אחד יכול לעשות, וכל פעולה משנה, ויש לה חלק בתנועה הרחבה יותר. אחד נותן כוח לשני, ויש השראה, ונוצרים שינויים יותר ויותר גדולים, ואסור לנו לזלזל ביכולת שלנו כאנשים פרטיים ליצור השפעה סביבנו. אם אנחנו רוצים שלילדים שלנו יהיה עתיד טוב, שלנו יהיה עתיד טוב, כי כבר אנחנו מרגישים את הקושי היום, אנחנו חייבים לפעול עכשיו.